אנחנו נמצאים בתקופת חירום. אנחנו נמצאים בהזדמנות היסטורית לעשות שינוי חיובי במדינת ישראל. הימים הקרובים הם ימי מאבק ציבורי קשה, הרבה שמועות, הרבה שקרים. כל פעם שעושים תרגיל מדיני בסוף בחירות, אני מברך עליו, כי אני רוצה את התוצאה המדינית, ואני לא מתרגש מהסיבוב הפוליטי. להתרכז במאבק, זה מה שחשוב, נכבד את האנשים, וביחד נצא לדרך חדשה. תודה רבה לכם.